אוקיי, נתחיל. אז נתחיל בסקירה של חידושים בעיבוד תמונה וראייה ממוחשבת מהגרסאות האחרונות. כמו שאתם בטח יודעים, MatWorks מוציאה גרסת מוצרים חדשה פעמיים בשנה, אחת בסביבות חודש מרץ והשנייה בסביבות ספטמבר. הגרסה הכי עדכנית יצאה לפני כחודשיים, היא נקראת R2017A. כמה כאן כבר עובדים איתה? מ-17A? אוקיי. בגרסאות האחרונות נוספו הרבה אלגוריתמים ויכולות לתוך ארסנל כלי עיבוד התמונה של MATLAB, ואנחנו נדבר עכשיו על חלק מהם, אפילו נדגים חלק. אני מתנצל מראש, לא נוכל לציין את כל החידושים, ובטח שלא נצליח להדגים את כולם. כל מי שמתעניין באיזה משהו שאני אזרוק פה אבל לא אספיק להדגים, אז תמיד יכול להרחיב באמצעות ההלפ המעולה של MATLAB או לפנות אלינו בסיסטמטיקס. אחד הנושאים שמטוורקס מקדישה לו הכי הרבה משאבים בשנים האחרונות זה לשפר את ההנגשה של האלגוריתמים השונים אלינו המשתמשים על ידי יצירה של עוד ועוד ממשקים גרפיים להפעלה של הפונקציות, ממשקים שנקראים apps, ורוני הזכיר אותם במליאה מוקדם יותר. כמה כאן באמת מכירים את הלשונית הזאת של apps במטלאב? זו? אוקיי. apps זה יישומים שמגיעים עם הכלים שיש לכם ברישיון, זה לא איזה משהו שאתם מורידים באיזה app store ומשלמים עליו. מה שכן, אתם בהחלט יכולים להוריד apps מהפייל אקסצ'יין של MATWORKS, שנקרא MATLAB Central, פשוט הולכים כאן ל-Get More Apps. אתם גם יכולים להכין apps בעצמכם ולהפיץ בתוך הארגון, זה ה-Package App. ובמהלך המסלול אנחנו נזכור חלק מה-apps שרלוונטיים למי שיושב כאן, שמתעסק בעיבוד תמונה, ראייה מוחשבת ודיפ לרנינג. כמו שאתם גם תראו, בדרך כלל אפשר לקבל מתוך האפס בצורה אוטומטית קוד MATLAB שקול. אותו קוד שהייתם צריכים להקליד בעצמכם כדי לקבל את אותה תוצאה שקיבלתם כשעבדתם עם האפ בצורה אינטראקטיבית ונוחה עם העכבר. למשל, יש את ה-Color Thresholder אפ שנוסף ב-R2014A, מה שהוא עוזר לעשות זה, הוא עוזר לבצע סגמנטציה על בסיס צבע. בואו ניקח דוגמה, נפתח רגע את האפ וניתן לתוכו תמונה, תמונה של M&M's. אתם רואים את התמונה שלכם ואת התמונה שלכם במרחבי הצבעים השונים, RGB, HSV, YCBCR ו-LAB, בואו נבחר נגיד ב-LAB, בעצם כבר מפה אתם יכולים לקבל איזושהי תחושה לגבי מרחב הצבעים שיהיה לכם נוח לעבוד בו. נבחר רגע ב-LAB. אז הנה שוב התמונה, הנה שוב ה-Point Cloud הזה, שזה פיצ'ר שנוסף ב-16B, האפשרות לראות את מידע הצבע בתור Point Cloud, אם אתם לא אוהבים אותו אפשר גם להוריד אותו, Hide Point Cloud. כאן אתם רואים את הערכים ב-L, A ו-B, ונגיד שאנחנו רוצים להשאיר רק את ה-M&M's הכתומים, אז נעלה טיפה את הזחלן פה, וזה מתעדכן בצורה אינטראקטיבית, או לשחק נגיד עם זה. עכשיו נשארנו רק עם הכתומים והאדומים, ואם נעלה עוד קצת את ה-B, ניפטר גם גם האדומים פחות או יותר, אפשר לראות גם, להכניס טיפה את הרקע, לראות שלא הפסדנו איזה M&M כתום במקרה, ואם אנחנו מרוצים אפשר ללכת עכשיו לכאן וללחוץ על אקספורט לתמונות, או לקבל פונקציית MATLAB שקולה לכל מה שעשיתי עכשיו בצורה אינטראקטיבית עם העכבר, וכמו שאמרנו אפשר גם לקבל את התמונות. אפ שימושי אחר, נסגור אותו, אפ שימושי אחר זה ה-Image Region Analyzer, זה. הוא מאפשר לכם לחקור אזורים בתמונה בינארית ולעבד אותם ולסנן אותם. למשל, בואו ניקח את התמונה שהרגע קיבלנו, שנייה, ניקח מה-Workspace את התמונת שחור לבן שהרגע קיבלנו של הסגמנטציה. אפשר למשל למלא את כל החורים שיש כאן בשני ה-M&M's האלה, fill holes, זה כבר ממלא אותם. כמו שאתם רואים, כל בלוב בתמונה
קיבל פה את הניתוח הבסיסי של שטח ועוד כל מיני פרמטרים, וכשאני עומד על שורה מסוימת בטבלה, אז הוא מסמן לי את הבלוב שאני כרגע מסתכל עליו. אני יכול לבצע פעולת צינון, למשל להעיף את כל הבלובים הקטנים, אז אני הולך לפילטר, נגיד תשאיר לי רק את אלה שהגודל שלהם הוא מעל 200. בסדר, כבר ניקיתי את התמונה. ושוב, אני יכול לייצא את התוצר, לייצא תמונה, לייצא, לקבל קוד וכו'. אוקיי. עוד אפ שימושי זה ה-Image Batch Processor. זה, אני לא אכנס אליו עכשיו, הוא מאפשר לכם לאבד תיקייה של תמונות באמצעות פונקציה. אתם מגדירים לו מה התיקייה שבה נמצאות תמונות האינפוט, מה הפונקציה שאתם רוצים להפעיל על כל אחת מהתמונות, מה התיקייה שאליה אתם רוצים שהאוטפוט ייכתב, ואם יש לכם את ה-Parallel Computing Toolbox שלנו, אז העיבוד יכול להתבצע במקביל על הקורס השונים שיש לכם במחשב, וככה תקבלו את התוצאה יותר מהר. אז יש לכם פה בכל כל אפ מתי הוא נוסף ואיזה גרסה, ועוד אפ אחרון שנזכיר בשלב הזה, זה ה-Volume Viewer, שנוסף בגרסה החדשה שלנו, ב-R2017A. הוא מאפשר לכם צפייה במידע נפחי, ויחד עם האפ נוספה גם תמיכה בעיבוד מידע נפחי במעל 20 פונקציות שלנו. אז אתם יכולים להסתכל ב-Help אם אתם מתעסקים במידע כזה. אז ראינו אפ לביצוע של סגמנטציה על בסיס צבע. כן? ראינו אפ לביצוע של סגמנטציה על בסיס צבע. בתחום של סגמנטציה יש עוד כל מיני פונקציות מתקדמות. ולמשל Active Contours, זה נכנס ב-R2013A, ואתם רואים כאן בשקף, בשלוש תמונות העליונות, התמונה השמאלית זה בעצם תמונת גרייסקל שאנחנו רוצים לבצע על הסגמנטציה, למצוא את המטבעות שיש בה. בשביל לבצע סגמנטציה עם Active Contours בשיטה של צ'אן וזה, או Snakes, קוראים לזה גם, אנחנו צריכים לספק לתמונה איזושהי מסכה שתנחה אותה איפה לחפש את הקונטורים, ואת התוצאה אתם רואים בצד ימין. עוד שיטה בתחום הזה זה התמרת אף המוכללת, בתחום הסגמנטציה, התמרת אף המוכללת למציאה של מעגלים. אני אראה לכם דוגמה לשימוש ב-Image Find Circles. אוקיי, אז ניתן איזושהי תמונה. תמונה הזאת, ונגיד שאני רוצה למצוא את העיגולים הגדולים שיש כאן בטנק. התמרת אף המוכללת זה בעיה במרחב תלת-ממדי, נכון? זה גם XY של הצנטרואיד וגם רדיוס של העיגול, של המעגל שאני מחפש. אז נהוג להקל טיפה על הפונקציה ולתת לתחום של ערכי רדיוסים שאתם רוצים שהיא תחפש בהם, שתחפש מעגלים בתחום הזה. איך אני יכול לדעת מה רדיוס אפשרי של העיגול הזה? אני יכול להשתמש בפקודה ImageDistLine, IMDistLine, שפותחת לי כבר סרגל על התמונה, ואני יכול פשוט לראות שנגיד באזור ה-40 פיקסלים, הקוטר של העיגול, אז אומר שהרדיוס הוא באזור ה-20, אז בואו נגיד לפקודה I'm Find Circles, למצוא לנו מעגלים שהרדיוס שלהם נע בתחום של 19 עד 26 פיקסלים, הוא מחזיר לי מטריצה אחת שזה ה-X ו-Y עבור כל מעגל שהוא מצא, ווקטור שזה וקטור הרדיוסים. רק כשאני מפעיל את הפקודה הזאת עכשיו, אני מקבל שהוא לא מצא לי שום דבר. אף מעגל. הסיבה היא ש-Image Find Circles, הדיפולט שלו, זה לחפש מעגלים שהם בעצם בהירים על רקע שחור, נגיד תוצאה של Edge Detection או משהו כזה שעשיתם. אז אם, מכיוון שאצלנו המעגל הוא שחור על רקע לבן, אני צריך לשנות פשוט את הפרמטר של ה-Object Polarity להיות Dark. אז זה מה שעשיתי פה, ועכשיו כשאני אריץ את הפקודה, הוא ימצא לי כמה וכמה מעגלים, וכדי להציג אותם בצורה נוחה על גבי התמונה שלנו, כדאי לכם להשתמש בפקודה Viz Circles. Viz Circles,
מקבלת כאינפוט את מטריצת המרכזים ואת הרדיוסים, ומציירת לנו את העיגולים על גבי התמונה. אוקיי. עדיין בנושא הסגמנטציה, ב-R2014B הוסיפו את האפשרות לבצע סגמנטציה בשיטת Fast Marching, ועוד קודם לכן אפשר היה להשתמש בפקודת מולטי-טרש כדי לבצע מולטי-לבל טרשולדינג, ויש כמובן במטלאב את שיטות הסגמנטציה הוותיקות ואחרות, כמו ווטרשד וסגמנטציה מורפולוגית וכו'. מה חדש בתחום של הסגמנטציה? אז ב-R2016A נוספה היכולת לבצע סגמנטציית סופר פיקסל יעילה של תמונות צבע ותמונות גרייסקל באמצעות אלגוריתם Simple Linear Iterative Clustering. הפקודות הרלוונטיות כתובות לכם בשקף. כולן אגב נתמכות ליצירת קוד C מתוכן. וכאמור בהמשך תוצג פה הדגמה של איך אפשר לקחת קוד MATLAB ולהמיר אותו לקוד C בצורה אוטומטית. עוד דבר, מהגרסה החדשה, מ-R2017A, אפשר גם לבצע סגמנטציה בשיטת Lazy Snapping לרקע ואובייקט, מכונה גם Graph Cut. פשוט מסמנים כמה פיקסלים של רקע, כמה פיקסלים של אובייקט, וכמו שאתם רואים פה בשתי התמונות, ותכף אני אדגים, ואז מקבלים את התוצאה. יש, מיד אני אדגים את זה, אני אדגים את זה דרך האפ שלנו, עוד אפ, אפ ש... נכנס עכשיו בגרסה החדשה ב-R2017A, ה-Image Segmenter. Image Segmenter זה אפ שעוזר לכם לבצע סגמנטציה בשיטות שונות, וכמובן שה-Lazy Snapping שנוסף ב-17A גם נכלל כבר באפ הזה. ועוד לפני כן, באפ הזה היו שיטות סגמנטציה נוספות, סגמנטציה מורפולוגית ו-Active Contours ואחרות. מי שהכיר את האפ הזה, סליחה, האפ הזה הוא לא חדש, האימג' סגמנטר, פשוט נוסף לו הגרף קאט, הלייזי סנאפינג, ונוספה תמיכה בתמונות RGB, לא רק גרייסקייל. אוקיי, אז בואו ניקח רגע את התמונה של ה-M&M שלנו, ונבצע לסגמנטציה באמצעות האפ הזה. אז הרשימה המלאה של האפס נמצאת כאן, לי כמובן יש הרשאה להרבה הרבה כלים של מטרוקס, אז בגלל זה יש לי גם הרבה הרבה אפס, אצלכם זה כנראה יהיה מצומצם יותר. אימג' סגמנטר, נטען את התמונה של ה-M&M's, נבחר ב... יש כל מיני שיטות סגמנטציה, נבחר בגרף קאט, צריך לסמן עכשיו את הפיקסלים של האובייקטים שלנו, ככה איזה כמה פיקסלים... לדוגמה, נגיד אלה, עוד שניים, ועכשיו צריך לסמן את הפיקסלים של הרקע, אז נגיד זה הרקע שלנו, והוא נותן לכם את התוצאה, טוב, בגלל ש... בואו נרגע נסמן את הפורגרונד מחדש. אוקיי, זה קצת יותר טוב. קודם ברח לי קצת על הרקע, ובגלל זה זה נראה שהוא נתן גם טיפה רקע. זהו, אם אני מרוצה, אני עושה apply. אפשר לראות שהוא באמת עשה עבודה יפה, אני אסתכל על הבינרי, אז הוא באמת הפריד לי יפה את האובייקטים מהרקע. אפשר עוד לשפר את זה, לבחור קצת פיקסלים, ואני אקבל תוצאה הרבה יותר טובה. יחסית לשניות המעטות שזה לקח לנו, אני חושב שהתוצאה היא טובה. אז זה ה-Image Segmenter. נעבור לרגיסטרציה. אישור של תמונות זה תהליך שאנחנו עושים בגלל כל מיני סיבות. למשל, אם אנחנו רוצים למצוא הבדלים בין שתי תמונות שצולמו מעל איזה קור באיראן, שאחת מהן צולמה אתמול והשנייה צולמה לפני חצי שנה. לפעמים אנחנו גם רוצים ליישר תמונות שצולמו בטכנולוגיות צילום שונות. למשל, תמונה רגילה ותמונה טרמית, תמונת היער. אז יש שלוש שיטות של רגיסטרציה שנתמכות בסביבת MATLAB. יש את הרגיסטרציה מבוססת עוצמה, יש את הרגיסטרציה מבוססת פיצ'רים, ויש את ה-Non-Rigid Demons שנכנסה ב-14B, שמאפשרת לנו הפעלה של טרנספורמציות אחרות לפיקסלים שונים בתמונה. זה לא חדש, כל הדברים האלה. מה שכן חדש, זה שב-R2017A נוסף אפ, שנקרא Registration Estimator. הוא מאפשר לכם לחקור... כל מיני טכניקות רגיסטרציה בצורה אינטראקטיבית, ובואו רגע ניתן את התמונה של הקמרמן.
ניתן את הקמרמן ונסובב אותה ב-30 מעלות. אז יש לנו את הקמרמן ויש לנו תמונה נוספת שהיא גרסה מסובבת של התמונה המקורית. עכשיו נעלה את האפ. Registration Estimator, זה. ניתן את התמונות מה-Workspace. אז אחת קראנו ל-I. שנייה. מה-Workspace. אז אחת קראנו ל-I, לשנייה קראנו J. שתי התמונות מוצגות כבר על ידי הכלי בערוצי צבע שונים. אפשר לראות גם שהאפ מבצע לנו כבר התאמה בין נקודות בתמונה אחת לנקודות בתמונה השנייה. אחרי שמנסים לבצע התאמה באמצעות אחת השיטות, נגיד הוא מחפש כאן פיצ'רים של סרף או פיצ'רים של אמסר, בואו נבדוק רגע עם הסרף, לוחצים על Image Register, אתם רואים שאתם מקבלים פה בצד שמאל מדד לאיכות ההתאמה, זה ה-quality פה, וגם מידע לגבי משך הזמן שנדרש לצורך ביצוע התאמה. אפשר לראות גם שנקודות שבהן הייתה התאמה, אז הן צבועות בצבע אפור, זה רוב התמונה כאן, ואילו נקודות שלא נמצאה להן מקבילה או התאמה באחת התמונות, אז הן נצבעו או בירוק או בסגול, תלוי מאיזה תמונה הם הגיעו במקור. אם אנחנו לא מרוצים מהתוצאה, אפשר לנסות טרנספורמציה אחרת, נגיד כרגע הדיפולט זה פרוג'קטיב, אפשר לנסות נגיד אפינית, וללחוץ על Image Register, ועכשיו קיבלנו תוצאה באיכות הרבה יותר גבוהה. ואפשר גם לשנות את מספר הפיצ'רים שמאותרים, זה פה, כרגע ה-Number of Detected Features, אני יכול להגדיל אותו. אתם רואים את ההשפעה של זה על כמות הנקודות שהוא מוצא, וגם אני יכול להגדיר מה האיכות שאני מוכן לאפשר עבור המאצ'ינג שבוצע. ככל שאני אגדיל את זה, אז יהיו לי פחות, בעצם אני משאיר רק את ההתאמות שאני בטוח לגביהן. ואפשר גם לבחור שיטת רגיסטרציה אחרת. כרגע אנחנו תומכים בכל השיטות שהזכרתי, גם ה-feature based, גם ה-intensity based וגם ה-non-rigid demons. אוקיי. עכשיו, החילוץ של הפיצ'רים, אפשר לבצע אותו גם בכל מיני שיטות, כמו סרף ופאסט ובריסק וכו', אמסר. אוקיי, זה בקשר לרגיסטרציה. נעבור לגילוי אובייקטים. מה חדש בגילוי אובייקטים? אז ב-Registration Estimator שראינו לפני שנייה, ראינו שם שאחת משיטות הפיצ'ר בייסט הייתה בריסק. זה אלגוריתם חילוץ פיצ'רים שהתווסף למטלאב ב-R2014A. עוד קודם לכן נכנס אלגוריתם פריק שמבוסס על מערכת הראייה האנושית. הוא נמצא כהרבה יותר מהיר וחסכוני בזיכרון ורובסטי מאשר שיטות כמו סיפט וסרף. ב-R2013B נוספה גם שיטת חילוץ הפיצ'רים היסטוגרם אופרייטד גרדיאנטס, הוג, שהיא שימושית למי שעוסק בגילוי של הולכי רגל. ולפני שנה הוספנו את הפקודה People Detector ACF, שהיא שימושית למי שרוצה לגלות אנשים בווידאו ותמונות באמצעות ה-Aggregate Channel Features, בואו נראה דוגמה לזה. אז כדי לקבל את הגלאי אני פשוט מפעיל את הפקודה People Detector ACF, ואז אני אטען רגע תמונה ואני אפעיל עליה את הגלאי באמצעות הפקודה Detect. אני מקבל באוטפוט את הבאונדינג בוקסס של האנשים שאותרו בתמונה ואיזשהו מדד לביטחון בגילוי, ואני יכול להציג לכם על גבי התמונה המקורית באמצעות Insert Object Annotation, להציג לכם את הבאונדינג בוקסס עם הסקורס. אפשר לראות שיחסית עושה עבודה טובה. עכשיו בגישה הזאת של ה-ACF אפשר להשתמש גם אם אתם רוצים, גם אם אתם עוסקים בדברים שהם לא גילוי אנשים עומדים. אפשר לאמן בעצם אפשר ליצור גלאי אובייקטים שיודע למצוא גם דברים אחרים, למשל תמרורי עצור, או כל דבר אחר שמעניין אתכם, ואני מספר לכם את זה כי ב-R2017A, בגרסה החדשה,
נכנסה הפונקציה Train ACF Object Detector, שהיא מקבלת כקלט תמונות שבהם אנחנו סימנו איפה נמצא האובייקט שאנחנו רוצים שהגלאי שלנו ידע לגלות, זה מה שמקבלת כאינפוט, ואז היא מייצרת לנו גלאי מאומן. עכשיו, איך מייצרים את הקלט הזה שהטריין ACF Object Detector מצפה לקבל? כלומר, איך אני מייצר בקלות את הטבלה המסודרת הזאת, כמו שאתם רואים בצד שמאל למעלה של השקף, טבלה שמכילה לנו בעמודה הראשונה את השמות של הקבצים של התמונות, ובעמודה השנייה את הבאונדינג בוקסס של תמרור או תמרורי העצור שמופיעים לי בכל אחת מהתמונות. אז אפשר לעשות את זה ידנית, אבל זה מאוד מייגע, להתחיל לייצר איזשהו טייבל במטלאב, ולכתוב את השמות, ולחפש איפה בדיוק נמצא תמרור העצור, ולכתוב את הקואורדינטות. במקום זה, אפשר להשתמש באפ, כמובן, שנכנס ב-R2014, הוא כבר קיים 3 שנים, אפ שנקרא Training Image Labeler, הוא גם משתדרג מאוד בגרסה לפני האחרונה, ב-R2016B, עם האפ הזה התהליך הרבה יותר פשוט, אתם פשוט טוענים את התמונות שלכם לתוך האפ ומסמנים איפה נמצא תמרור העצור. אני לא אדגים את האפ הזה עכשיו, אני אראה לכם אותו בחלק השני של המסלול, החלק של הדיפ לרנינג, אבל זה מאוד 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 פשוט, ובכמה קליקים אתם כבר מקבלים את הטבלה הזאת שהטריין ACF Object Detector מצפה לקבל. בהקשר הזה של תיוג אובייקטים בתמונות, צריך להזכיר גם את האפ לתיוג אובייקטים בווידאו, שנקרא Ground Truth Labeler. זה אפ שנכנס עכשיו, ב-R2017A. כלי חדש שלנו, הוא חלק מכלי שלנו שנקרא Automated Driving System Toolbox, הזכירו את זה פה מוקדם יותר היום. זה כלי שיצא ממש כמה ימים לפני ההודעה על העסקת ענק של אינטל ומובילאי. הוא מכיל הרבה אלגוריתמים וכלים לתכנון וסימולציה ובדיקות של מערכות נהיגה אוטונומיות ומערכות סיוע מתקדמות לנהגים. אבל הוא יכול לסייע לא רק למי שמתעסק עם ADAS, זאת אומרת, לא רק למי שמתעסק עם הרכבים האוטונומיים. יכולות עיקריות של הכלי מפורטות לכם כאן בשני שקפים, יהיה לכם את השקפים, תהיה לכם גישה לכל השקפים, אתם לא חייבים לצלם. אני ארצה להתעכב קצת על היכולת הראשונה שאני הזכרתי, שמופיעה כאן בבולט הראשון, שוב, היכולת לבצע תיוג חצי אוטומטי של אובייקטים בווידאו, ואפילו לעקוב אחריהם. אז בואו ניגש לאפ. אז באפס יש את ה-Ground Truth Labeler, זה, או אם תרצו Video Labeler, נטען לתוכו סרטון עכשיו. Load Video, זה. ונסמן רק בפריים הראשון, רכבים ונתיבים. אז אני צריך להגדיר כאן New Roy Label, נגיד נקרא לזה Vehicle, ואז אני יכול להתחיל לסמן את כל ה-Vehicles שיש לי בסרטון, נסתפק בשני אלה בתור התחלה, אני יכול להוסיף גם Label חדש של נגיד נתיבים, רק שנתיבים נסמן אותם עם קו. אז זה נתיב אחד. עוד פעם. נתיב אחד, נתיב שני. שני נתיבים. כדי לעזר ביכולות התיוג האוטומטיות של הכלי, מה שאני צריך לעשות עכשיו זה לבחור אלגוריתם עקיבה כדי לעקוב אחרי האובייקטים שאני תייגתי בתור, נגיד, רכבים. אז יש כל מיני אלגוריתמים שהכלי הזה תומך בהם. למשל ACF, שהרגע ראינו, או Point Tracker, שזאת תהיה גישת העקיבה שבה מיכאל ישתמש בהמשך לצורך עקיבה אחרי פנים ובחלק הזה שאנחנו נייצר קוד C מתוך קוד מטלאב. בואו ניקח למשל את ה-Point Tracker. אני לא זוכר, אפשר לבדוק. אגב, אפשר להכניס פה גם אלגוריתם עקיבה משלכם. אם יש לכם איזה אלגוריתם עקיבה שאתם פיתחתם, אין שום בעיה לשלב אותו בכלי הזה ולעקוב אחרי אובייקטים באמצעות האלגוריתם שלכם. אוקיי, אז בחרתי אלגוריתם KLT, נסמן למשל את הרכב הלבן, וניתן לאלגוריתם לתייג אותו עכשיו בעצמו, בכל אחד מהפריימים במהלך
נגיד 10 השניות הראשונות של הסרטון. אז לוחצים על אוטומייט ורן. אתם רואים שהוא עקב אחריו יפה מאוד. אפשר גם לסמן, יכלתי לסמן שני רכבים, אותו ואותו עם קונטרול, ואז ללחוץ על אוטומייט ורן. ואם נחזור אחורה כאן עם הזחלן, נראה שבסך הכל הוא עשה עבודה יפה, קו יפה אחרי שניהם. ובהנחה שאני מרוצה, אז אני יכול לאשר את התוצאות, לעשות אקספט, ובעצם כבר נחסך ממני עכשיו הצורך לתייג 10 שניות של הוידאו, שזה הרבה פריימים. פשוט תייגתי פעם אחת את האובייקט שלי, וכבר האפ דאג לעקוב לי אחריו בכל הפריימים הבאים, ואני ראיתי שהתוצאות שהוא סיפק הן טובות. עבור 5 השניות הבאות של הסרטון, בואו נבחר אלגוריתם עקיבה אחר. אז נעבור ל-10. 10 ונרוץ עד 15. נבחר אלגוריתם עקיבה אחר, נבחר את הטמפורל אינטרפולטור. הוא עושה לנו אינטרפולציה בין מיקום האובייקט שלנו בפריים הראשון שבו הוא מסומן לפריים האחרון. אז אני מסמן אותו נגיד כאן, ו הולך לרגע 15 ומסמן, עכשיו הרכב נמצא פה, הוא פשוט עושה אינטרפולציה בין המיקום, בין האובייקט שלי בתמונה הראשונה לבין המיקום שלו בתמונה האחרונה שאני סימנתי. אז בואו ניתן לו לעבוד, אוטומייט. שנייה, לא סימנתי פה באמת, פה הייתי צריך לסמן, אוקיי. ולא סימנתי בהתחלה, אוקיי. ככה זה כשעושים בלייב. אוקיי. לא, שנייה. כן. אוקיי, אז כאן הרכב נמצא ב-10. וכאן הוא נמצא ב-15. עכשיו אני עושה רן, וראיתם שהוא עקב, הוא עקב אבל הוא קצת ברח לו. נגיד באזור הזה. הוא קצת ברח לו. אז מה שצריך לעשות כדי לשפר את התיוג זה פשוט להוסיף עוד סימון של המכונית באזור הפריים שבו העקיבה הייתה קצת פחות טובה. זה קרה נגיד ב-T שווה 11.3. אז פשוט נעשה undo run. אין בעיה. אז ב-10 הוא כבר מסומן לי, וזה היה ב-11.3 הוא ברח לי, אז אני אסמן אותו פה, ונסמן אותו גם בסוף, 15 הוא מסומן, ועכשיו כשאני ארוץ, אז אני רואה שזה יותר טוב שוב, אם זה טיפה בורח, אז אני יכול להוסיף פשוט עוד דגימות, והתוצאות יהיו יותר טובות. בואו נגיד שאנחנו מרוצים, נאשר את התוצאות. את כל מה שעשיתי, אני יכול עכשיו להעביר ל-Workspace. אני יכול לייצא את הלייבלים האלה, Export to Workspace. התוצאות נשמרות בתוך אובייקט, נקרא לו Ground Truth, נשאיר אותו כמו שהוא כרגע. אם ניכנס רגע לאובייקט במטלאב, ל-G-Truth, אתם מכירים את האייקון הזה? זה? מישהו יודע מה זה סוג האובייקט הזה? בעיקרון זה כתוב פה, כן, טיימטייבל, אבל מישהו עובד עם זה? כן? שמעתי איזה כן. אוקיי. טיימטייבל זה טיפוס מידע חדש שנכנס ב-R2016B. זה טיפוס שמרחיב את הטיפוס מידע שלנו שנקרא טייבל. הוא נועד להקל על עבודה עם מידע שמיוצג בזמן. בעצם, אם ניכנס אליו, זו טבלה שמקשרת לנו זמן לכל שורה. הזמן לא נחשב כעמודה נוספת, אתם רואים פה את הזמן? זה לא עמודה מספר 1, זה עמודה מספר 1, זה עמודה מספר 2.
זה בעצם, הזמן הוא מאפיין של כל שורה בטבלה, ובמקום לעבוד עם עמודות ושורות בטבלה, אני עכשיו יכול לעבוד עם עמודות וזמן. אני אראה עוד מה דוגמה. בגדול העבודה עם טיימטייבל היא דומה לעבודה עם טייבל, רק שבטיימטייבל, אוקיי, גם בטיימטייבל אפשר לשלב משתנים מסוגים שונים, אבל בניגוד לטבלה הרגילה, טיימטייבל מוסיפה עוד הרבה הרבה פונקציות ספציפיות לזמן, כדי לבצע pre-processing, כדי לסדר את המידע מחדש, להוציא מידע ספציפי, לסנכרן מידע בזמן. אני אדגים קצת קוד לסיום הדוגמה הזאת. נגיד שאני רוצה לחלץ את המיקומים של הרכבים, כן, אתם רואים, זה הבאונדינג בוקס על הרכבים שלי, בעמודה הראשונה. נתיבים לא סימנתי, אז כרגע העמודה הזאת ריקה. אבל נגיד שאני רוצה לחלץ את הנתונים עבור 5 השניות הראשונות של הסרטון. זה עד, נגיד, 100, עד אינדקס 100. אם לא הייתי מכיר את היכולות של טיימטייבל, מה שהייתי עושה זה A שווה משהו כזה, נכון? A שווה ground truth, אני ניגש ל-label data ואז ל-vehicle ולוקח את ה-100 אינדקסים הראשונים. זה בסדר, אבל זה לא מספיק אלגנטי ולא מספיק רובסטי, ואם אני רוצה לעבוד באמת עם 5 שניות ולא עם אינדקס של 100, שכל קשר בינו לבין 5 הוא לא כזה ברור, הרבה יותר אלגנטי להגדיר את טווח הזמנים שלי עם T-range שווה time-range מ-seconds 0 עד seconds 5, וזה נותן לי כאן, אם נלך ל-workspace, T-range שלי זה פשוט אובייקט של time-range, ואז אני יכול להגיד B שווה ground truth label data, ופשוט תיקח לי את הערכים בתחום הזמנים הזה. בסדר? ואם אתם רואים, A ו-B שלי, שניהם זהים, כן? A זה מה שקיבלתי בדרך הלא אלגנטית, ו-B בדרך היותר אלגנטית. ורק תשימו לב, אני השתמשתי כאן בסוגריים כאלה מסולסלים, כן? אם הייתי משתמש בסוגריים רגילים, הייתי מקבל פשוט טיימטייבל יותר קטן, במקום cell array, שזה מה שקיבלתי עכשיו. אז תשימו לב רק לנקודה הזאת. אוקיי. כל הנושא הזה של תיוגים וגילויים מתקשר גם לסיווג, כפי שאנחנו נראה גם בחלק השני של המסלול, בדיפ לרנינג. לפני שנעבור נושא, רק צריך להזכיר את היכולת לבנות מסווג קטגוריאלי בגישה של Bag of Visual Words או Bag of Features. זה משהו שנכנס ב-R2014B ושודרג מאוד מאז. בזמנו אנחנו הכנסנו קלאס שנקרא Image Set, שנועד להקל על יבוא של כמויות גדולות של תמונות לתוך מטלאב ושמירה, תוך כדי שמירה על היחסים ההיררכיים בין התמונות. היום אנחנו כבר פחות ממליצים להשתמש ב-Image Set, אלא מכוונים אתכם לפקודה Image Data Store. היא נכנסה לפני כשנה, ב-2016A, ואנחנו נשתמש ב-Image Data Store בחלק השני של המסלול, ב-Deep Learning. אוקיי. קיול מצלמה, נושא אחר. קיול מצלמה מאפשר לנו לתקן עיוותים של העדשה ולחלץ מידות בעולם האמיתי מתוך וידאו ותמונות, אבל התהליך הזה של קיול מצלמה יכול לקחת המון זמן ולהיות גם די מייגע. ב-R2013B אנחנו הכנסנו אפ שנקרא Camera Calibrator, שהוא מאפשר לכם לבצע אוטומציה לתהליך, לגלות בצורה אוטומטית ורובסטית את הנקודות עניין בלוח שחמט, להציג כל מיני ויזואליזציות ובאופן כללי לקבל תוצאות מאוד טובות ולסיים בכמה דקות, משימה שיכולה לקחת ימים של מאמץ בסביבות פיתוח אחרות. אנשים מאוד אוהבים את הכלי הזה. גרסה אחר כך הוספנו את הסטריאו קמרה קליברייטור, שהוא מיועד למערכי מצלמות סטריאו. הוא מאפשר לנו למדוד מרחקים אל האובייקטים ולבצע שחזורים של תלת מימד, 3D Reconstruction. את הדוגמה של שחזור תלת ממד של כף רגל מתוך זוג של תמונות, בטח כבר ראיתם אותי מציג, אז אני לא אציג את זה שוב עכשיו. מי שזוכר, בשלב מסוים אנחנו השתמשנו שם בפקודה שנקראת PC Show, כדי להציג את ה-PC, ה-Point Cloud. ענן הנקודות שמתקבל בעקבות השחזור, וראיתם פה בהרצאת האורח של אינוויז את ה-Point Cloud שלהם. אז בנושא של פוינט קלאוד, למי שלא יודע, בראייה מוחשבת, גרפיקה ממוחשבת ותחומים נוספים, פוינט קלאוד זה אוסף של נקודות מידע שמיוצגות באיזושהי מערכת קורדינטות. נקודת מידע למשל יכולה להיות ערכי XYZ של נקודה על משטח,
של האובייקט שלנו, זה יכול להיות ערכי RGB של פיקסל בתמונה, זה יכול להיות דיסקריפטור מסדר גבוה, הפוינט יכול להיות כל מיני דברים, ובפוינט קלאוד יש לנו פשוט הרבה נקודות מידע כאלה, אפילו בסדר גודל של מיליונים. את הפוינט קלאוד אנחנו מקבלים מכל מיני מקורות, זה יכול להיות ממערך של מצלמות סטריאו, כמו בדוגמה של כף הרגל בזמנו, זה יכול להיות ממצלמת עומק, כמו קינקט או מליידר, כמו שהבנתם. ויש לפוינט קלאוד הרבה שימושים, משחזור תלת מימד ועד רגיסטרציה של מידע מהתקני חישה שונים ומערכות התראה מפני התנגשות, כמו שראיתם, ועיבוד של מידע נפחי. ב-R2015A הוספנו למטלאב הרבה פונקציות לעבודה עם פוינט קלאוד, בראשן האופציה לייצר בכלל אובייקט של פוינט קלאוד, שנקראת פוינט קלאוד, זאת הפקודה. הרשימה המלאה של הפונקציות שנוספו באותה גרסה מופיעה פה לפניכם, יש למשל את PC Reg Rigid, זאתי, שזה פעולה בסיסית ביישומים של פוינט קלאוד, פשוט לבצע רגיסטרציה של שני ענני נקודות עם האלגוריתם של ICP. הקוד שמאחורי הפונקציות האלה הוא מאוד יעיל, והביצועים הם בהחלט ברי השוואה עם PCL, למי שמכיר, פוינט קלאוד לייבררי. ובמהלך הזמן הוסיפו עוד ועוד יכולות, למשל ב-15B הדגש היה להתאמה של מודלים בתלת מימד, וויזואליזציה של הבדלים בין שני ענני נקודות ודאון סמפלינג. ובגרסאות שיצאו בשנה שעברה, ב-R2016A ו-R2016B, הדגש היה על Structure for Motion, שזה שחזור של מבנה תלת מימדי באמצעות מצלמה נעה או כמה מצלמות נעות, שזה שימושים מאוד עבור יישומים של סריקות תלת מימד ומציאות רבודה. אז עכשיו אפשר לשערך את הקמרה פוז ומבנים תלת מימדיים של סצנות מתוך אוסף של תמונות דו מימדיות. משחזרים תלת מימד מתוך אוסף תמונות דו מימדיות, ויש לכם פה בשקף רשימה של פונקציות רלוונטיות. גם פה חלק מהפקודות כבר נתמכות על ידי הכלי שממיר קוד מטלאב לקוד C. אוקיי. בנוגע ל-OCR, Optical Character Recognition, אז הוספנו ב-R2014A את הפקודה OCR שמאפשרת לכם לחלץ את הטקסט שמופיע לכם בתמונה שהכנסתם לפקודה. הפקודה הבסיסית תומכת בשפות אנגלית ויפנית, אבל אם אתם רוצים שפות אחרות, אז אפשר להוריד בחינם add-on תוסף שמכיל תמיכה בעוד הרבה שפות אחרות, גם עברית. אז זה בקשר ל-OCR. בתחום הזה רק עוד חידוש אחד, הוספנו לפני שנה אפ אינטראקטיבי לאימון מודל OCR, כדי שהוא ידע לזהות סט ספציפי של תווים שמעניינים אתכם. האפ פשוט מחזיר OCR language data file שבו הפקודה OCR יכולה להשתמש בהמשך. אז אתם מאמנים בעצם את ה-OCR למצוא פונטים חדשים. נדבר קצת על האצת ביצועים. אז דבר ראשון, MATWORKS משפר את כל הזמן את הפונקציות של הכלים השונים, כולל הכלים בתחום שלנו, בעיבוד תמונה וקומפיוטר ויז'ן, ככה שהפונקציות הופכות להיות יותר יעילות ויותר מהירות. ובנוסף, בהקשר הזה, וזה הוזכר קודם, נזכיר את זה שוב, יש את מנוע הרצת הקוד החדש שנכנס ב-R2015B. בעבר MATWORKS השתמשה בטכניקה שנקראת Just-in-Time Compilation כדי להאיץ חלק משפת המטלאב. היום משתמשים בעבור כל השפה, אז בעצם כל הקוד שלכם עכשיו אמור לרוץ יותר מהר. לא צריך לעשות משהו מיוחד כדי ליהנות מהיכולת הזאת, פשוט צריך לעבוד עם גרסה 15B או חדשה יותר. בשקף אפשר לראות שבבדיקה של 76 אפליקציות רגישות לביצועים, רוב היישומים רצים כעת לפחות 10% יותר מהר, כשהשיפור הממוצע בביצועים עומד על 40%. עדיין בנושא של האצת ביצועים, כמו שאתם יודעים, יש למטוורקס כלי שנקרא Parallel Computing Toolbox, שהוא מאפשר להאיץ ביצועים של אלגוריתמים בכלל ובתחום שלנו בפרט, על ידי שימוש בכמה קורס של CPU, או בקלאסטר של מחשבים, ואפילו בכרטיס המסך, ה-GPU. בטח כבר יצא לכם לראות הדגמה של האצת ביצועים של אלגוריתם עיבוד תמונה על ידי שימוש בכמה קורס של CPU, אז אני לא אראה את זה עכשיו. כן הייתי רוצה להתעכב טיפה על האצה בעזרת GPU, כי זה יהיה בסיס למה שנעשה בחלק השני של המסלול. אז GPU או כרטיס המסך זו חומרה שנועדה להוריד עומס חישובי מהמעבד הראשי, ה-CPU, בעיקר למשימות גרפיות. בשנים האחרונות גילו שהחומרה הזאת לא מנוצלת חלק ניכר מהזמן,
ופשוט התחילו להשתמש בה כדי לבצע משימות חישוביות שלא בהכרח יבואו לידי ביטוי בתצוגה על גבי המסך, אפילו שקוראים לחומרה הזו כרטיס מסך. לי יש על המחשב כרטיס של NVIDIA יחסית צנוע, GeForce שמכיל קרוב ל-400 קורים, אבל יצא לי לעבוד עם משתמשים שיש להם כרטיסים עם אלפי קורים. בכל אופן, כשאתם באים לבחור מחשב, אם אתם רוצים שהמטלאב ידע לנצל את ה-GPU שלו, אתם צריכים לוודא שהכרטיס הוא כרטיס תוצרת NVIDIA, ושה-Compute Capability של הכרטיס, זה הפרמטר שאתם צריכים להסתכל עליו, זה 3 ומעלה. אני אומר 3, למרות שכרגע גם 2 נתמך, אבל בקרוב מאוד הוא לא יתמך. אז 3 ומעלה, וזה בהחלט לא דרישה בשמיים, יש היום GPU עם Compute Capability של 5 ו-6, ואני חושב שגם 7. התמיכה ב-GPU מתאפשרת דרך 3 רמות. הרמה הראשונה זה ההצעה של פונקציות built-in של MATLAB שפועלות על מערכים, כשאנחנו מפעילים אותם על מערכים שיושבים על ה-GPU. הרמה השנייה היא בעצם להריץ קוד פונקציית MATLAB שלכם שעושה פעולות element-wise, להריץ אותה על ה-GPU, אני לא אדגים את זה עכשיו. והרמה השלישית זה לקרוא לקוד קודה ישירות מתוך MATLAB. קודה זה שפה שבה מתכנתים כרטיסים של NVIDIA, זה הרחבה של שפת C, אז כמו שאתם יכולים לקרוא לקוד C מתוך MATLAB עם פקודת MAX, אז אין שום בעיה לקרוא להרחבה הזאת של שפת C מתוך MATLAB. ובואו נדגים את הרמה הראשונה, ההצעה של פונקציות built-in של MATLAB שפועלות על מערכים כשאנחנו מפעילים אותם על מערכים שיושבים על ה-GPU. אז קודם כל, איך גורמים למערכים לשבת על ה-GPU? צריך להעתיק אותם לשם. ובשביל זה יש פקודה שנקראת GPU Array. כשאם אנחנו רוצים לעשות את הכיוון ההפוך ולהחזיר מידע מה-GPU אל ה-CPU, אז צריך להשתמש בפקודה Gather. ברגע שהמידע שלנו יושב על ה-GPU, אני יכול להפעיל עליו כל אחת מ-300 הפונקציות שמטלאב, פונקציות של MATLAB שיודעות לעבוד עם דאטה שיושב על ה-GPU, ואתם רואים פה בשקף רשימה, זה סוג של בדיקת ראייה. יש כ-300 פונקציות שנתמכות מתוך המטלאב הבסיסי, מה שאתם רואים פה זה רק מתוך המטלאב הבסיסי. המספר הזה לא כולל את הפונקציות שמגיעות בכלים אחרים, כמו ה-Image Processing Toolbox, שרק בו יש תמיכה בסדר גודל של עוד 70 פונקציות ייעודיות לתחום שלנו, עיבוד תמונה. אז בואו נראה דוגמה להצעה של אלגוריתם עיבוד תמונה בעזרת ה-GPU. אז אני טוען תמונה ומעתיק אותה אל ה-GPU עם הפקודה GPU Array, אז עכשיו יש לי עותק של התמונה שנקרא IM זה על ה-CPU ו-IMGPU זה הדאטה שיושב על ה-GPU, ואני יכול להפעיל את IMSHOW על דאטה שיושב על ה-GPU, אין שום בעיה עם זה. אז נראה את התמונה, זאת התמונה שלי, ואני רוצה להפעיל עליה איזושהי פונקציה שיוצרת אפקט של צבע שמן על גבי התמונה. מה יש פה בפנים? יש פה F-Special, בעצם הגדרה של מסנן גאוסי, סינון, שיפור של הקונטרסט בכל אחד מערוצי הצבע עם Image Adjust, ובסוף איזושהי פתיחה מורפולוגית של התמונה עם דיסק ברדיוס של 9, זה מה שקורה פה בקנבס אפקט. אז ככה זה נראה על הדאטה שיושב על ה-CPU, ואני אעשה את אותו דבר על מה שיושב על ה-GPU. עשיתי בעצם את אותה פקודה, הפעלתי את אותה פקודה, כשההבדל היחיד זה שבמקום להשתמש באינפוט, שזה הדאטה שלי שיושב על ה-CPU, השתמשתי באינפוט של, בעצם זה השם של המשתנה שעל ה-GPU. זה כל ההבדל, אני לא צריך לשנות בפונקציה שלי שום דבר, זה השינוי היחיד שעשיתי. GPU Array, ואז לקרוא לשם של המשתנה שמייצג את הדאטה שיושב על ה-GPU, ואם אני רוצה להחזיר את התוצאה אל ה-CPU, אז אני משתמש בפקודה Gather. זה הכל, אין שום הבדל. התוצאות כמובן זהות על ה-CPU או על ה-GPU, אין שום הבדל בין שתי התמונות. אז זהו, אז עכשיו בואו נבדוק את ההפרשים בזמנים. עכשיו, איך אתם מודדים היום זמנים עם טיק וטוק? כן? ובטח יצא לכם להתקל בזה שהקריאה הראשונה לטיק וטוק היא נותנת תוצאה שהיא יותר איטית מאשר הקריאה השנייה והשלישית והרביעית, נכון? כי לוקח זמן עד שבעצם יש את הקשינג הזה פעם ראשונה, ובטח גם יצא לכם לראות שטיק וטוק מאוד מושפעים מעומס רגעי שיש לכם על המחשב. בדיוק עברתם רגע לפאורפוינט ומטלאב רב עם האופיס על המשאבים. אז טיק וטוק הן לא מספיק רובסטיות, ואנחנו ממליצים להשתמש בטיימיט ולתזמון על GPU ב-GPU טיימיט.
טיימית זה פונקציה שהתחילה את דרכה בפייל אקסצ'יינג, הייתה מאוד טובה, והיום היא כבר חלק ממטלאב, אז אתם לא צריכים להוריד אותה במיוחד, היא כבר חלק מהמטלאב הבסיסי. אז אני משתמש בטיימית לפונקציה שלי, ואני רואה שהריצה על ה-CPU לקחה 2.1 שניות, על ה-GPU 0.56, זאת אומרת, ההצעה של פי 3.8 כמעט. פי 3.8, שכל מה שהייתי צריך לעשות זה רק להעתיק את הדאטה על ה-GPU ולעבוד עם GPU נתמך. ורישיון לפאוור לקומפיוטינג טולבוקס. לא כזה יקר. תלוי ב-GPU. מה שכן, לא הערתם לי שלא באמת השוויתי את כל הפלואו המלא. זאת אומרת, השוויתי את הריצה של הפונקציה על הדאטה שיושב על ה-GPU, אבל מה עם הזמן שלקח להעתיק את הדאטה אל ה-GPU ולהחזיר אותו? זה משהו שלא הייתי צריך לעשות אם לא הייתי עובד עם ה-GPU. אז אני אעשה עכשיו GPU טיימית לתהליך ההעתקה עם GPU Array והחזרה עם גדר, ואני אוסיף את זה לזמן שלקח לאלגוריתם לרוץ על ה-GPU, ועכשיו נבדוק פי כמה זה יותר מהר. אז במקום 3.8 זה יצא 3.71, 3.72. עדיין אלגוריתם שהיה רץ שעה, עכשיו רץ איזה 16 דקות, משהו כזה, 17 דקות. אני חושב שזה שיפור יפה, ולא צריך מאיתנו כל כך הרבה. אבל כן, צריך לשים לב, לפעמים כל ההעתקות האלה של המידע וההחזרות, מה שנקרא, השכרכם עלול לצאת בהפסדכם. אוקיי. אפשר גם להגיע להעצות בפקטורים יותר גבוהים, אנחנו ראינו כאן פי 3.7, אפשר להגיע להעצות בפקטורים יותר גבוהים, ויש גם עוד רמות של תמיכה ב-GPU שלא הרחבתי עליהם כרגע. אנחנו נחזור לנושא הזה בחלק השני של המסלול, וגם תהיה לי איזושהי בשורה בהקשר הזה של GPU code. ממש לקראת סוף היום, נשאיר אתכם במתח. בשלב הזה אני רוצה לדבר על נושא נוסף, שמתקשר גם הוא להאצת ביצועים, ויש לו עוד יתרונות חוץ מהאצת ביצועים. כמה כאן יודעים מה זה System Objects? באמת? אוקיי. תראו, זה משהו שכמו שגם כתוב בשקף, זה כבר קיים 7 שנים, זה 15 גרסאות שלנו. אז בקצרה, System Object זה אוסף של כמה מאות אובייקטים שמאחוריהם עומדים אלגוריתמים שונים, כמה עשרות מהם הם בתחום של עיבוד תמונה וראייה מוחשבת. למה זה טוב? System Object זה אובייקט מיוחד של MATLAB שבוטח לצורך מימוש וסימולציה של מערכות שהקלטים שלהם משתנים בזמן. נניח שאני רוצה לעבד וידאו בתוך MATLAB, נניח לעשות Blob Analysis לכל פריים. מה אני עושה אם אני לא מכיר, כמו הרוב פה, לא מכירים את השיטה של System Objects? מה אתם עושים? אתם קודם כל טוענים את הסרטון, נכון? רוצים לעשות Blob Analysis לכל פריים בסרטון וידאו. אז אתם קודם כל טוענים את הסרטון ל-Workspace, נכון? שלב שני, מה אתם עושים? סוגרים את המטלאב, נכון? כי קיבלתם המון הודעות של Out of Memory, אז עכשיו העליתם מטלאב החדש, טענתם את הסרטון, אולי עכשיו התמזל מזלכם והיה אזור רציף בזיכרון שאליו המטלאב יכול היה לכתוב את הסרטון שלכם, נגיד והצלחתם. אז מה עכשיו אתם עושים? הולכים עם לולאה מ-i שווה 1 עד number of frames, נכון? ומפעילים את region props על כל frame ופריים. זה בגישה המסורתית נקרא לזה. לעומת זאת, לא לעומת זאת, שנייה לפני זה, צריך להדגיש שכשאני קורא בכל איטרציה של לולאה ל-region props, זה כרוך בהתחולים של הפונקציה הזאת כל פעם מחדש, מה שמאוד מעט את הריצה. לעומת זאת, אם אני עובד בגישה של System Objects ומשתמש באובייקט של Blob Analysis, ההתחולים האלה נחסכים ממני. בנוסף, אני גם מרוויח במהירות הריצה בגלל עוד סיבה, והיא שה-System Objects הם קוראים מאחורי הקלעים לקוד C מקומפל. ולכן הם רצים הרבה יותר מהר מאשר המימוש המטלבי של אותו אלגוריתם בצורה של פונקציה. אז בואו נראה דוגמה. בדוגמה הזאת אני קורא לסרטון עם הווידאו רידר, אני מאתר בו בעזרת foreground detector את האובייקטים שזזים, זה System Object, כן, vision נקודה foreground detector זה System Object מתוך ה-computer vision system toolbox שלנו. ואז אני עושה בלוב אנליסיס כדי להשאיר רק את הבלובים הגדולים, אלה שגדולים מ-500 פיקסלים. אז זה עם vision נקודה בלוב אנליסיס זה גם System Object, ובסוף אני אסמן על גבי הסרטון את האובייקטים הגדולים שאני מצאתי, אז זה קורה פה עם ה-insert object annotation.
אוקיי, נריץ. זה עם System Objects. אוקיי, אז הנה, זה כבר התחיל לרוץ, לא ראיתי פשוט שזה התחיל, אז אני כל פעם מסמן את האובייקטים שזזים לי, ואם הם מכילים מעל 500 פיקסלים, אז אני מסמן אותם. אוקיי. אנחנו עוד נחזור לדוגמה הזאת בחלק השני של המסלול. אני רוצה לדבר קצת על חידושים ב-System Objects. קודם כל, מאז הם נכנסו למטלאב, נוספה תמיכה ביצירת קוד C וקוד HDL מתוך מגוון System Objects, כולל כאלה שאתם יוצרים. אתם יכולים ליצור System Objects מותאמים אישית, זו פלטפורמה פתוחה, הם יכולים להתממשק עם ה-System Objects של MathWorks. כבר כמה שנים שגם אפשר לשלב System Objects שנכתבו במטלאב לתוך מודלים של סימולינק, עם בלוק שנקרא System, MATLAB System. הבשורה המשמעותית האחרונה הגיעה בגרסה הלפני האחרונה, ב-R2016B, שבעצם מאז הגרסה הזאת יש דרך יותר קלה להפעיל את ה-System Objects. אתם לא חייבים יותר להשתמש במתודה STEP, למי שמכיר, אלא פשוט אפשר לקרוא ל-System Object ישירות ולתת לו את הארגומנטים שהוא מצפה לו, ממש כאילו שמדובר בפונקציה, זה מתבקש וזה טריוויאלי, ואני שמח שסוף סוף הם עשו את זה. זאת אומרת, אם נחזור לקוד שלנו, אז אתם רואים כאן את השורות האלה של סטפ לדיטקטור, שאני מכניס לו את הפריים, או סטפ לבלוב אנליסיס אובג'קט, שאני מכניס לו את התמונה, אני כבר לא חייב לעבוד ככה, אני יכול לעבוד ככה. פשוט, במקום סטפ לדיטקטור עם הפריים, אני מכניס לדיטקטור את הפריים. הרבה יותר פשוט ואינטואיטיבי, ולא צריך להשתמש יותר במתודה של סטפ. אפשר להשתמש, אבל לא חייבים. אוקיי. רוב ה-System Objects, נסגור את זה, רוב ה-System Objects הם נכללים בכלים שמשתייכים למשפחת ה-System Toolboxes, שזו משפחה של כלים שנכנסה למטלאב מ-R2011A, כלים שנועדו להקל על פיתוח של מערכות בכל מיני היבטים, על מהירות ריצה כבר דיברנו, ראינו איך ה-System Objects משפיעים, דיברנו גם על יצירת קוד ועל שימוש חוזר ב-IP, בית מעבר בין MATLAB וסימולינק, אבל System Objects עוזרים גם בדברים אחרים, כמו בעבודה עם טיפוסי מידע מסוג פיקס פוינט, ויש גם אלגוריתמים שאין להם בכלל מימוש בצורה של פונקציה, אלא מימוש רק בצורה של System Object, למשל ה-Cascade Object Detector, שמממש את האלגוריתם של ויולה ג'ונס לגילוי פנים, אין פונקציה שעושה את זה, יש רק System Object שעושה את זה. אוקיי, נושא אחר. OpenCV, כמה כאן עובדים עם OpenCV? יפה, הרבה. OpenCV, למי שלא מכיר, זו ספרייה שכוללת הרבה מאוד אלגוריתמים לביצוע של משימות ראייה ממוחשבת בזמן אמת, ספרייה חינמית, אלגוריתמים מהירים, אבל הממשק שלה לא הכי נוח. היא גם לא סביבת עבודה כמו MATLAB, זה בעצם אוסף של פונקציות. מי שאוהב להשתמש במטלאב אבל עדיין רוצה ליהנות מהיכולות של OpenCV, ישמח לדעת שכבר כמה שנים, מאז R2014B, קיימת חבילת תמיכה שמקלה על שילוב של קוד OpenCV בתוך MATLAB. למעלה רשומה לכם הפונקציה שאתם צריכים להפעיל כדי להתקין את החבילה הזאת בחינם, ואז כל מה שצריך בגדול זה להשתמש בפקודה השנייה ב-Max OpenCV כדי לקרוא לאלגוריתם של OpenCV מתוך סביבת MATLAB על ידי הפיכה שלו ל-Max עם קומפיילר מתאים. הממשק הזה מכיל את כל המורות טיפוסי המידע שאתם צריכים, והוא גם מאפשר לשלב לכם פרויקטים מלאים ב-OpenCV, ולא רק פונקציות בודדות. ובהקשר של פרויקטים כתוב לכם בשקף מה, בשורה התחתונה, מה התחדש ב-R2017A. יש עוד חידושים בגרסאות האחרונות, כמו פונקציות לביצוע של Edge-Aware Filtering, או פונקציות לעבודה עם אינפורמציה בתלת מימד, זה דברים שנוספו ב-16B, אבל לא נתעכב עליהם כרגע, מי שרוצה יוכל לקרוא עליהם בהלפ. בקשר ל-Image Acquisition, רכישת תמונה, אז כמו שאתם בטח יודעים, יש את ה-Image Acquisition Toolbox, שמאפשר לכם להזרים וידאו ותמונות בלייב לתוך MATLAB ולתוך סימולינק, והוא תומך בהרבה מאוד מצלמות ופריים גרברים, ובפרוטוקולים כמו FireWire ו-GigiVision ואחרים. גם ל-Image Acquisition Toolbox יש אפ, ה-IMAC Tool, נעלה אותו עם הפקודה. את האפים אפשר לעלות גם עם הפקודות, לא חייבים ללכת למחיצה של האפס. אז הוא מזהה לי כבר אילו מצלמות מחוברות לי למחשב, כרגע יש לי רק אחת, זה
מה שמגיע לי אינטגרטד עם המחשב, אני יכול לעשות פריוויו, לראות מה המצלמה רואה כרגע. אני יכול למשל לסמן region of interest, נגיד שאני רוצה לצלם רק את האזור הזה. שימו לב שכל מה שאני עושה עם העכבר, נעשה קומיט, כל מה שאני עושה עם העכבר מתועד פה בצד ימין למטה עם פקודות. זאת אומרת, אני יכול עכשיו לקחת את קוד המטלאב הזה ולהשתמש בו בהמשך, לעשות סייב ולהשתמש בו. בכל מקרה, אם אני מרוצה מה-region of interest שבחרת, אני יכול לצלם, חייך, אוקיי? ואני יכול לייצא את התמונה אל המטלאב בכל מיני צורות, למשל כמשתנה ב-workspace, וללכת לעשות עם show. בסדר? עוד נקודה אחת בהקשר של רכישה של תמונה. אם כל מה שאתם צריכים זה להתחבר לוובקאם, אז חבל על הכסף שלכם, אל תקנו את ה-Image Acquisition Toolbox. מקווה שאנשי מכירות לא יהרגו אותי פה. מ-R2015A אתם לא חייבים לקנות את ה-Image Acquisition Toolbox. אם כל מה שאתם רוצים לעשות זה להתחבר לוובקאם ולהכניס תמונות למטלאב, יש פקודה שנקראת וובקאם. וובקאם. זה יוצר אובייקט של וובקאם. ואז כדי לקחת תמונה, אתם משתמשים בפקודה snapshot. snapshot לאובייקט. וזהו, קראנו לה image, אז אני יכול לעשות im show ל-image. בסדר, זה התמונה שלי. ובסוף לא לשכוח למחוק את האובייקט. אוקיי. נושא אחרון שאני רוצה לדבר עליו בחלק הזה שלי, זה המרה אוטומטית של קוד MATLAB לקוד C ו-HDL. אז בהקשר של קוד HDL, ב-R2015A אנחנו הוספנו כלי שנקרא Vision HDL Toolbox, שהוא נועד להקל על פיתוח של מערכות עיבוד וידאו, עיבוד תמונה וראייה מוחשבת ל-FPGAs ו-ASICs, אני לא אדגים אותו כעת, אבל אם יש לכם שאלות על הכלי הזה, אז אפשר לפנות אלינו, וגם אלי מסתובב שם בחוץ, וישמח לענות לכם על הנושא הזה. בהקשר של המרה אוטומטית של קוד MATLAB לקוד C, אז בשנים האחרונות מאוד שופרה התמיכה בפונקציות מהעולם של הראייה המוחשבת ועיבוד תמונה. אנחנו תומכים היום בסדר גודל של 100 פונקציות מתוך ה-Image Processing Toolbox, ובערך באותו מספר של אלגוריתמים מתוך ה-Computer Vision System Toolbox. ובהקשר הזה אני מתכבד לקרוא כעת לבמה למיכאל דוננפלד, שהוא מומחה שלנו לתחום. הוא ידגים לכם איך אפשר לקחת אפליקציה מהתחום שלנו ולהמיר אותה בצורה אוטומטית לקוד C. מיכאל.